יש פה סדנה של המוזיקה של הלווים, שבסדנה הזאת אנחנו מדברים על כלי הנגינה שהיו בבית המקדש, הלווים ניגנו בהם, ואנחנו מנגנים שיר מתהילים, והילדים מחפשים פה לוויים ומנגנים בכלי הקשה, וזה כיף חיים. זאת מור. זאת מור. היא מנגנת נבל. הנבל המקראי נראה ככה, רק יותר קטן. זה כינור דוד. נראה נהדר ונשמע נפעם. זה חליל, כזה לא היה. בתקופת בית המקדש את מתכוונת שלא היה להם? כזה היה. היו כל מיני כלי הקשה, שקשקות, צלצלים. משהו אחר. הייתה גם חצוצה, אבל חצוצות כסף ארוכות. תחזרי עוד רבע שעה.